מי שרוצה לדעת, מי זאת אמה ג'ונסון? אנחנו מתחילים בצורה הבאה. אז שלום וברוכים הבאים לכל מי שמגיע ללייט לייט נייט וכל מי שרואה את הסרטונים האלה אחרי שלום אני מיכה מאמריקה אני מביא את כל מה שקורה מהצד השני. בדרך כלל בשוק הזה מדברים על שוק ההון אבל אנחנו מדברים על השקעות נבונות לחופש כלכלי או חופש פיננסי מי מג'רני, AI, צ'אט GPT הכל מתחבר לנו ביחד ופה אנחנו מנסים לפענח את זה מנסים לגלות איך אנחנו יכולים ליהנות מהדבר הזה. אז אני אספר לכם סיפור מאוד מאוד מעניין. הנה הערוץ, דרך אגב, אם הגעתם לפה במקרה, אתם יותר ממוזמנים להצטרף ל-41,600 אנשים שצורכים תוכן פיננסי. תאמינו או לא, כן, כן, זה קורה. Uh, ואפילו הם רואים כל פעם כל מיני מעברונים, וזה זה נחמד. תצטרפו אם אתם חדשים. ואם אתם כבר בלייט לייט נייט אז אתם מכירים את כל הסיפור. טוב, בואו נתחיל. יש אתר שנקרא אמזון, מניח שאתם מכירים. באתר שנקרא אמזון אפשר למכור ספרים. אני מניח שגם את זה אתם מכירים. גם יותר מזה, מביניכם יש אנשים שמספרים לילדים שלהם סיפור כל לילה וממציאים אותו לפעמים. ואומרים, וואי, הלוואי והיה לי דרך למכור את זה. אמזון, יפה. אני עכשיו לא אעשה הדרכה איך זה בעתיד. ה-AI, ו פי טי אפשרו לנו לעשות משהו חדש בחיים שלנו. מה זאת אומרת? לכתוב סיפור. אתה אומר איך זה קשור, אבל לפני רגע אמרת אם יש לנו סיפור, נכון, יש פה אנשים שיש להם סיפור, אבל יש אנשים כמוני, שהיכולת הספרותית שלהם, נעצרה בשייקספיר, רומאו ויוליה, מה לעשות, שם נעצרתי, אוקיי? ואז אמ, אמרתי, טוב, נגיד הייתי רוצה לכתוב סיפור, איך הייתי עושה את זה? בואו ביחד נעלה את חבר שלנו, צ'אט GPT, אתם יודעים, אנחנו מדברים על AI, צ'אט GPT, בבקשה, תראו כל מיני שיחות שעשיתי. שיחה ראשונה אמרתי לו, תגיד, אתה יכול לעזור לי? אמר לי, ברור. ואז אמרתי לו, אני רוצה שתכתוב לי כמה רעיונות לסיפורים. סיפורי ילדים, בעיקר לבנות, יש לי שתי בנות ובן. בגילאים 6 עד 12, הם כבר לא היו 6 עד 12 בחיים, אבל נגיד. ואני רוצה שהסיפור יהיה אינספיירינג, עם השראה. שיקלוט, שישדר מסרים שקשורים בלעולם לא לוותר, ואיך להיות בן אדם טוב. אתם יודעים, בתקופה הזאת זה חשוב לא רק להגיד אני בן אדם טוב ואז לגנוב, אלא באמת להיות בן אדם טוב. ואז צ'אט טי שהוא פתוח לכולם, הוא חינם, תירשמו, אני ספציפית משלם עליו, אבל זה ממש לא משנה, אתם לא חייבים. פשוט כדי שאני לא איתקע בלייב וזה לא יעלה לי. אה, הוא אומר לי, בטח, אני אשמח לעזור, בשביל זה אני פה. הוא אומר לי, יש את הליטל ארטסט, הסטורי אבאוט יונג גרל, הוא לאיבס טו דרע, היא אוהבת לצייר, אבל היא מתמודדת עם, ה... עם הביקורת של כולם, של הציורים שלה, האמת היא נמצאה על מאפן, אבל לא משנה, עם העזרה של כולנו, אנחנו נוכל להתחיל לסייע וכולי, ויש את הברייב אקספלורר, על סיפור על ילדה, שיש לה רצון להגיע למקומות, ועם... ועוד ועוד, אתם רואים פה כל מיני רעיונות, ואז אני אומר לו, אוקיי, אתה יכול למצוא לי כמה סיפורים לאמה ג'ונסון? עכשיו אתם רואים לעצמכם, מיכה, איך הגעת לאמה ג'ונסון? שאלה טובה. אמה ג'ונסון הגיעה לי מתוך השאלה הבאה ששאלתי את צ'אט טי, אמרתי, צ'אטי, ככה אני קורא לו, צ'אטי, תגיד, אתה יודע, אני תמיד מתחיל לתת את השיחה ב-high. בן שלי שואל אותי, למה? אני אומר לו, לא יודע, להיות נחמד. הוא אומר, אבל אתה יודע שזה לא בן אדם אמיתי. אני אומר לו, זרוע, מה אכפת לך? אומר תגיד, מה השמות הפרטיים הכי נפוצים לבנות? אתם יודעים, כי אם אני כותב סיפור, לפחות שיהיה הזדהות של הצופה, של הקורא. אומר לי, אין בעיה, שים לב, בטח שאני יכול לעזור לך. עשרת השמות הנפוצים ביותר, אמה, אוליביה, אווה, איזבלה, סופיה, זה מרגיש כמו נבחרת, מיה או מאיה, שרלוט, אמא, אמליה, הרפר ואבלין. בחיים לא שמעתי מישהו שקוראים לה הרפר, אבל נזרום. אמרתי, וואלה, אמה נשמע לי שם מגניב, עכשיו תן לשמות משפחה. הוא אומר לי אין שום בעיה, מיכה, הנה אקסלנט, can you write me 10 most common last name, זה באמת, אני כותב את זה כמו פלסטינאי. הוא אומר לי בטח, אין בעיה, שם שהמשפחה הכי נפוץ הראשון הוא סמית, ג'ונסון, בראון, גרסיה, מילר, דייוויס, רודריגס, מרטינז, הרננדז ולופז. אתם כבר מבינים שאם הייתי לוקח, תנו לי קצת, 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 וזה לא פוליטיקלי, קוראים לך, אבל תזרמו, אני כבר מסייג את דבריי. סופיה, כנראה סופיה רודריגס היה הרבה יותר מתאים מאשר ס עכשיו בטח יש איזה סופי הבא, לא משנה. ואז לקחתי אתם את אמה ג'ונסון. עד עכשיו הבנתם את מה קורה במוח המעוות שלי? יפה. ואז הגענו לבעיה הכי קשה ג'רני, הבעיה הכי קשה ג'רני, מי שלא יודע מה זה ג'רני, כמובן אתם מוזמנים לסרטונים הקודמים בערוץ, אנחנו לא נחזור על זה, זה איך מייצרים דמות ונשארים בדמות הזאת לאורך זמן. כי, אחת, כי בגלל שזה מבוסס על בינה מלאכותית, הוא כל הזמן משנה את הדמויות. אז אמרתי לו, תקשיב. אני רוצה שתצייר לי את תמה ג'ונסון, ילדה יפייפייה, בת שמונה, עם שיער ארוך, עם צמא, אוקיי? שיער שחור גם, לובשת, הודי, כי פה כולם הולכים עם הודי-הודי, מכנסי פלנלים ריבועים ואגים, זה מה שהם הולכים. ואני רוצה שהיא תהיה ממרוול, מרוול הקומיקס, אתם יודעים, ותעשה את זה לאורך. הוציא לי את התמונות האלה, הילדות היו קצת, תראו, הן קצת מבואסות, עכשיו אני רוצה סיפור עם... אמרתי לו, תקשיב, תעשה את אותו דבר, אבל עזוב, מארוול, איפה פה? הוספתי חיוך, מה הוספתי? הוספתי איזה משהו, עדיין הן נראות לי נורא מבואסות. אמרתי, יודע מה? תעבור לפיקסאר. זה גם, זה, אתם יודעים, זה גם כן אילוסטרציות וסרטונים וכו'. אמה ג'ונסון, ילדה יפה בת שמונה. בריידד בלק האר, לובשת הודי, קיוט פיקסר סטייל. גם כאן, לא, לא, לא הסתדרו לי הפנים, והרצתי את אותה בדיקה, אותה בדיקה, עד שהופ, פתאום נוצרה לי אמה ג'ונסון שאהבתי. ילדה מחויכת, למה? שיניתי, תראו, שיניתי את השיער. כל שיהיה שהיא על אמרתי, תעשה אותה טומבוי. טומבוי בלק לובשת הודי, מחייכת, אמרתי, טוב, היא אלה מבואסות, אני אתן לה מחייכת. מרוול, תראו, שורה פשוטה, באמת, כל אחד יכול לעשות כזו שורה. יצאו לי כמה אמות, אמרתי, וואלה, זאתי מתאימה לי לסיפור, אמה ג'ונסון. הלכתי לפה, למי שלא יודע, ה-U האלה זה אפסקייל, תעשה לי איכות גבוהה יותר לתמונה, המספור זה 1, 2, 3, 4, כל מה שאני אומר, אני עשיתי זה, אתם יכולים לעשות, אני פשוט מספר לכם איך התפתחה הדמות, אוקיי? והנה, מגיעה לי אמה ג'ונסון, ילדה חמודה. אתם רואים, יש לה אפילו נמשים, שיער טומבוי, הודי. יכולה להתאים לסיפור, נכון? בואו נחזור לסיפור איפה צ'טי. הנה צ'טי, נחזור לרעיונות הסיפוריים שלו. על אמה, היא ספייס אדוונצ'ר, יש לה ספייס אדוונצ'ר, היא רוצה להיות אסטרונאוט. אמרתי, בואנה, זה רעיון מצוין. היא עובדת קשה בבית ספר, לומדת מדעים וכולי. אמרתי, בואנה, זה נפלא, בואו נגלגל את זה. התחלנו לשחק עם... עם התמונה של אמה ג'ונסון, מה עושים? אחרי שאתם עושים אפסקייל, אתם הולכים ושולחים לעצמכם אימוג'י של מעטפה. למה אתם עושים את זה? קודם כל, כי אז יש לכם את התמונה שלה, מקש ימני נותן לכם את ה... איפה המקש ימני שלה? אימג' אדרס, את הכתובת באינטרנט, ובגלל ששלחתי לעצמי אותה, יש לי את הסיד שלה, זה נקרא את המקור, את כמות ההפרעות שנכנסו פנימה. אוקיי. ואז אמרתי, יופי, תן לי את התמונה שלה, זה שמתי את הלינק, מה שראיתי לכם קופי לינק, ושימו לב, שורה באמת הכי פשוטה ביקום, יותר מזה, זו אותה, פשוט, זו אותה שורה כמו מקודם, אבל הוספתי לה שני דברים. את התמונה, את תמונת הרפרנס, אמרתי, אני רוצה שכל האמות ייראו ככה, כל הבנות בשם אמה, לא כל האמות, זה לא נשמע טוב, אמה ג'ונסון, ילדה יפה בת שמונה, שיער טומבוי, לובשת הודי, קוראת ספר, אתם זוכרים, היא לומדת קשה כדי להיות אסטרונאוטית? מצוין, מרוול אמרנו, ותיתן לי את הסיד שזה יהיה מאותו מקור. זאת אומרת שאני מנסה שמי ג'רני יתקבע וידע שאני רוצה שהיא תיראה ככה עם הסיד שעומד מאחורי זה. מי ג'רני הוציא לי ארבע תמונות? דומה או לא דומה? דומה. איזה הכי דומה? זאתי וזאתי, שתי אלה, נכון? הלכתי, עשיתי אפסקייל לזו, קוראת ספר, כי פה היא מסתכלת עליי, מה את מסתכלת עליי? תקראי ספר. קוראת ספר. מצוין. יש לי עכשיו תמונה של הקוראת ספר, באפסקייל. כבר יש לי שתי תמונות לספר שלי. אחד של אימה, שלום, תכירו, קוראים לי אימה, אני רוצה להיות אסטרונאוטית. כדי להיות אסטרונאוטית אני לומדת הרבה בבית ספר. נכון? הנה כבר יש לי סיפור. שלב הבא, זה כדי להפוך אותה ליותר לי אנושית. בוא ניתן לה להחזיק איזה חיה. עכשיו דרך אגב יש מלא מלא סרטונים ביוטיוב על כל מיני אנשים שעושים את זה בווריאציות כאלה ואחרות, אני מספר לכם בגרסה בעברית. ואז אני אומר את אותו דבר, שימו לב, אותה, פש... אותה פקודה בדיוק, אני אפילו לא מתחכם, באמת ככה זה פשוט. זה ככה פשוט. Holding a hamster, למה המסטר? כי האמריקאים אוהבים המסטר, איזה חיה הזויה הזאת. אם אתם אוהבים המסטרים אל, ת... אל, ת... אל, ת... אל תיפגעו, כן? המסטר, אה, תראו, המה ג'ונסון, יחסית שומר על הפנים. מחזיקה המסטר, 1, 2, 3, 4, 3 נראית לי הכי מגניב, תעשה לי אפסקל לשלוש, יש לנו כבר את התמונה השלישית לספר. יפה, אבל מה היא רצתה להיות? אסטרונאוטית. מה עושים כשחולמים על החלל? מסתכלים על כוכבים, נכון? אוקיי. אותה ילדה, המה ג'ונסון, עכשיו אפילו לא יודע למה לא שמתי את התמונת רפרנס, אין לי מושג, ילדה בת שמונה. תומבו, אותה אותה פקודה, אני עושה קופי פייסט, כמו, באמת, כמו... אין שכל. אבל מה? סמיילינג, looking at the stars. פשוט, פשוט, הם הג'ונסון שלנו. מסתכלת, פה, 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 אני אומר, שלוש נראית מגניב. ובזמן שהוא מריץ את זה, אני אומר, תן לי אותה כשהיא עצובה. למה? לא יודע, בטח יש איזה אכזבות בדרך, יוצאות תמונות עצובות. הנה התמונה עם הכוכבים, ואנחנו מגיעים לתמונה הסופית, אסטרונאוטית, נכון? היא רוצה להיות אסטרונאוטית, אתם זוכרים, צ'אט GPT, אמר, היא לומדת, תראו עכשיו בוא נראה, עובדת קשה בבית ספר, נגיד יש לנו כזה, לומדת מדעים, יש לנו, חולמת על הכוכבים, יש לנו, נכון? ומה היא רצתה? להיות אסטרונאוטית, זה התמונה שחסרה לנו, יאללה. בואו נעשה תמונה אסטרונאוטית, בבקשה. המה ג'ונסון, ביוטיפול, אותו דבר, לא השתנה כלום. טום בוי, כל החוכמה הזאת תשאירו את הכל כמה שיותר אה, דומה ואז זה יותר פשוט. סיד, למי ששואל סיד, זה בעצם המקור של התמונה. החלק, אני לא רוצה להגיד את המילה, את התרגום בעברית, כי זה ישר יקפצו פה כל מיני קונוטציות, זה הבסיס, הבסיס שממנו נוצרת התמונה, הסיד, הזרע ששתלו כדי שזה יצמח. ופה עשיתי, Wearing an astronaut suit, חליפת אסטרונאוט. אבל מה היא הופפול? יש בה תקווה. קיבלתי אותה. האמת די מאפן. אמרתי, טוב, צריך לסדר עם זה קצת, התחלתי לשחק שוב, looking at the stars, מקווה, התחלתי להמשכתי לשחק, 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 ואז אמרתי, בואו נדגיש, אתם זוכרים, עשינו שבוע שעבר את המשקלים, בואו נוסיף למשקל להיות האסטרונאוטית. אותה פקודה, המה ג'ונסון, Beautiful at your all, טום בוי, ווירינג אסטרונאוטסו, טה טה טה, לא השתנה כלום, אותו דבר בדיוק. והנה, קבלו, המה ג'ונסון שלנו. פה ופה, הכי דומה, אלה לא דומות כל כך. אסטרונאוטית. ובזה הרגע, כל מה שנותר לי, זה ללכת לתוכנת, לא משנה אם זה וורד או גוגל, או מה שאתם לא בוחרים. הנה, אסטרונאוטית אחת, אסטרונאוטית שנייה. ולשחק אותה, לכתוב את הסיפור. יש לנו סיפור. אמה ג'ונסון, כל החיים חלמה על אסטרונאוטית. הסתכלה לחלל, ראתה כוכבים, אפשר לקרוא לזה גרעין, רעיון יותר טוב, נכון, שם יותר טוב. אפילו החיה שלה התלבטה אם לקחת את ההמסטר שלה איתה לחלל, למדה הרבה כדי להגיע רחוק, וכל זה כדי להיות אסטרונאוטית. עכשיו אתם שואלים, האם אמה ג'ונסון תישאר בת שמונה? אני אגלה לכם. הלכתי ובדקתי האם אפשר קצת לבגר אותה, כי אי אפשר לטוס את החלל בגיל שמונה. שיניתי את כל מה שעשיתי, זה שיניתי פה. מגיל שמונה לגיל שש עשרה. ותראו איך היימא ג'ונסון מתבגרת. אותה היימא ג'ונסון, אתם רואים? היא קצת מתבגרת. ושוב, גם כאן אני לוקח את התמונה שלה בת שש עשרה, ויש לי תמונה, ואני יכול את הסיפור להמשיך ולגלגל, והבנתם לבד איך אתם, כל אחד ואחת מכם יכולים לשמור. על אותה תמונה ופשוט לגלגל. עכשיו, מה עשיתי? בואו נחזור ונסכם מה עשיתי, יש לזה עוד, אל תדאגו. היא נהיית פנקיסטית וזה, יש פה הרבה התגלגלויות, אל תדאגו, יש פה עוד תמונות, יש פה סיפור שלם. בשלב מסוים, אולי בימים הקרובים אני אספר לכם, שימו לב, פה היא כבר נהיית הרבה יותר בוגרת, אתם רואים, זה כבר ממש נהיה לפני, ובשלבים מסוים, תראו, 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 שימו לב איך היא כבר נראית הרבה יותר בוגרת. אותה אימה ג'ונסון התבגרה. מה עשיתי? בואו נחזור אחורה, נסכם. מה שעשיתי זה התחלתי. בואו נלך להתחלה, להתחלה, להתחלה. הלכתי לצ'אט ג'יפיטי, לקחתי רעיונות. אחרי שהיה לי את הרעיונות הלכתי למידג'רני. חיפשתי דמות עד שהתאימה לי. ברגע שהתאימה לי ומצאתי את הדמות המתאימה, עשיתי לה אפסקייל. לקחתי את הלינק, הנה קופי מסאג' לינק, זה מה שחיפשתי, קופי מסאג' לינק. זה הלינק הזה, ואת הסיד, את הסיד לקחתי מתיבת הדואר, איפה הוא תיבת הדואר, איפשהו, יש תיבת הדואר שבו לקחתי את הסיד, זה החלק הזה, הזרע, הגרעין סליחה, זה מילה יותר טובה, גרעין, ויש לנו סיפור ילדים, שכל מה שצריך עכשיו, זה לכתוב אותו בשפה שלכם, להכניס אותו. להדפיס במשרד כי שם זה המדפסת בחינם, סתם, נו לעשות את זה דיגיטלי, להעלות את זה. ויש לכם סיפור על אמה, אמה ג'ונסון, אולי אחד השמות הנפוצים ביותר בארצות הברית, אז כולם ירצו לקרוא לילד שלהם או לילדה שלהם את הסיפור על אמה ג'ונסון, שהיה לה חלום אחד, להיות אסטרונאוטית. בואו נקרא את הסיפור כדי שניזכר, אמה ג'ונסון, אמה ספייס אדוונצ'ר, אמה, is determined, ארמה נחושה, להיות אסטרונאוטית וללכת לחלל, היא עובד חולמת לחקור את הכוכבים. כשיש, כשיש הזדמנות להגיע לספייס קמפ, לא יודע, משהו מדעי, אמה קופצת על ההזדמנות, אבל חייבת לעבור סביב התמודדויות. עכשיו כמובן את הסיפור הזה אפשר לגלגל יותר קדימה ולהגיד לו לא תכתוב לי את הסיפור בצורה מסודרת והוא כותב את כל הסיפור וכולי, זה כבר לסרט אחר. אי סרטון אחר. אז אני מקווה שנהניתם מאיך מייצרים דמות עקבית במי ג'רני? כמובן ציירתי, סיפרתי את הסיפור דרך הסיפור שלהם, אבל את אותו דבר אתם יכולים לעשות איך שאתם רוצים ומה שאתם רוצים. וכן, תחשבו מה יקרה אם תעלו עשרה ספרים שונים לאמזון, ואחד הספרים, פתאום, מישהו יקנה. ויספר לחבר, וגם הוא יקנה, ואז החברה, וגם היא תקנה, ועוד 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 ילדים יקנו, וככה, פתאום, ביום קיץ בהיר, אתם. מופיעים ביום הספר, איך זה נקרא שבוע הספר העברי. איזה כיף. בהקדשה, אל תשכחו את מיכלס סטוקס. פדיר, אל תיתנו לי כלום, אבל אתה יודע, השראה לסיפור. בזכות לייב שראיתי, או סרטון, תלוי לא מתי אתם רואים את זה, של מיכה סטוקס. אז תודה רבה לכולם, אני שמח שנה, אני מקווה, שמח. אני כבר שמח שנהנתם, אבל נגיד אני רק מקווה שנהנתם. אם כן, אני ממש אשמח שתפרגנו בלייק. כמובן שתפו תעבירו, הנה אני עובר למצלמה הזאת להגיד לכם, לילה טוב, אה, או בוקר טוב, או צהריים טובים, מתי שאתם לא רואים אותי. אני הייתי מיכה מאמריקה, וכל מה שראיתי לכם עכשיו זה איך עושים דמות באופן עקבי. במיד ג'רני, דרך הסיפורים של צ'אט טי, בעצם לקחנו שתי תוכנות AI וחיברנו ביניהם הבינה המלאכותית שתאפשר לכולנו ללכת למקומות חדשים. עד הווידאו הבא, עד הלייב הבא. תודה רבה. יאללה, ביי.